אהלן, שלום, מה קורה, מה המצב? שלום עמידן. בוקר טוב, ערב טוב, ביי נהנים. תשמע, זה לא פרק רגיל, זה פרקון, אני לא יודע, אולי בגלל זה לא נכנסתי באנרגיה. במתכונת הרגילה של הבוקר טוב, ערב טוב, לילה טוב. מתי שזה יהיה סטיקר. מה קורה עמידן? וואלה, אני מצוין, מה שלומך אורי? בסדר, שנינו בוורוד. נכון. וואו. שזה חשוב. יש פה פיגוע, חברים. אבל החלפנו כל אחד חלס אחר, עליים אחרות, הכל בסדר, אל תדאגו. אוקיי, לא כזה נורא. לא יחשבו שאנחנו תאומים. כן. אז אנחנו עכשיו, זה בעצם פשוט איזה פרק הודעות, אורי המורה נותן כמה הודעות חשובות שכדאי שתדעו. ועמית יושב לידו ומקשיב גם להודעות, כי הוא לא יודע אותם. נכון, זהו, אתה לא יודע אותם, אבל זה הכל הולך להיות בלייב במה שאמת. כן, אז אנחנו בעצם בתקופת של בין העונות, או בין העידנים נקרא לזה. בין העידנים. אבל לא קשור לעידן המדי. לא קשור לעידן המדי, כפרה עליו, שאוט-אוט. הלב של כולנו. תהיה בריא. וואי, ראית מה עשו לו בארץ נדרת? כן, הרגע זה מצחוק. איזה מצחיק, וואו, כל הכבוד להם. אז כן, אז בעצם אנחנו מהפרק הבא, פרק 101, זה הולך להיות ברלוונט, בערוץ החדש, תבואו, תורידו את האפליקציה, גם ב-YES, עוד מעט בקרוב. וזהו, ומה שקורה בעצם, עמידן? מה קורה? שהפודקאסט לא יוקלט יותר ב-Just Music. איפה זה, איפה זה, איפה זה? תן, תן, תן. זיון יודע, אני סורי. אני הצלחתי בניסיון הראשון, זה היה מדהים. כן, זה ממש, אבל כן, כמה שניסיתי ורציתי, בסוף הם צודקים, כל הפודקאסטים צריכים להיות במקום אחד, תחת מטריה אחת, אנחנו הולכים להיות חלק מערוץ, כאילו, שענן סטריט, נחליף איתו כיפים בין לבין, כאילו, ומה יש בזה, וקלאצ'קין, וזה יהיה מדהים. אז זהו, אז אנחנו חלק מקבוצה עכשיו. וכמה שאני אוהב את Just Music, הפרה עליהם. קודם כל, יופי, אורי, לא שמה לשקט. אני בטוח שזה ממש לא הפעם האחרונה שנעשה דברים ביחד. זה בטוח. אפשר לעשות לייבים, אפשר לעשות אירועים, don't you worry. יופי, יופי. איזה מקצועי, איזה מקצועי. אלון, אורי יחתוך את זה. אני מקליט. לא, אולי תהיה. אתה רוצה להיכנס לפודקאסט? אתה רוצה להיות איתנו בפודקאסט? אלון. כן, אני אשמח. אז בוא תמסור דש, תגיד משהו, זה הזמן שלך. אז אני רוצה להגיד דש לכל החברים שלי, למשפחה שלי, אני אוהב אתכם מאוד. אוקיי. עבודה טובה. כל הכבוד. וגם הפודקאסט, אני מחכה לראות את הפרק. אוקיי, בקרוב, ברלוונט, תוריד את האפליקציה. וגם ב-YES. גם ב-YES. יאללה, נדבר, אלון. אלון is the biggest tree in the forest, שתדעו. ו... דש לעינה צרוף. עינה צרוף על הקולולולו. קולולו! אז זהו, אז הפרקים בעצם יתחילו שם, בקרוב, ממש במהלך חודש פברואר לדעתי, כבר יש... אתה תיתן לנו כזה איזה ספוילר למי הפרק הראשון? לא נראה לי, לא נראה לי. כן, למה להרוס? אחרי ההקלטה, אחרי ההקלטה. כן, לא, לך אני אגיד, ברור. אבל שיופתעו, אבל לא, יש פרקים מגניבים, וזה גם חוזר למתכונת של פעם בשבוע. וואי. אז אנחנו הולכים להביא שם המון, המון תוכן וגם המון סשן לייב, כבר יש שם אולפן אחי, שהכל עומד, פסנתר אקוסטי. שאוט אאוט לגיל. כן, שאוט אאוט לגיל ולטריו, הולך להיות כיף, הולך להיות באמת מדהים. אז אני רוצה לנצל את הבמה באמת, להודות לכל החבר'ה מ-Just Music. לא סתם רשמתי שלא ישכח אף אחד, מאור קור, שהכניס אותנו לפה בדלת שלו לפני שנה. איפה הכפיים שלנו? תן כפיים, שמאלה, הכי שמאלי, הכי שמאלי. וגם למתן בן ישי, ולאוס האדון, ולרארי קייחר, ולארקדי גולד, ולרואי סיני, וגם לעמידן. תודה לכולכם, באמת, זו הייתה שנה מדהימה. וזהו, כמו שאמרתי, נעשה עוד דברים ביחד. אין בטוח. אין לי ספק. נפתח רגע איזה בירה? נפתח בירה. אז מה שקורה בעצם זה שאנחנו עוברים לרלוונט, וזה הולך להיות... תוסף. לחיים. לחיים. כן. זה הולך להיות בעצם הדבר האחרון שתשמעו בפיד הזה של הפודקאסט של הופעה מהגיהנום.
אני צריך לשנות לזה את השם, זה כאילו הולך להיות הופעה מהגיהנום הארכיון, או יש לך איזה רעיון, לא יודע. אנחנו נחשוב על זה, וכל מי שבבקסטייג' יכול להציע לנו רעיונות לשם. כן, צריך להוסיף לזה עוד שם, כי בעצם הולך להיות פיד חדש של הופעה מהגיהנום, שזה יהיה רק הפרקים של רלוונט. החדש. אז תעקבו כמובן, ותעשו פולווינג, וזה, וכן. גם כדי... לפרק הזה, אגב, אני רוצה 5 כוכבים, אני רוצה להיות הפרק הכי מואזן של אורי, כל ה... קדימה. כל הישן. קדימה, תעזרו לו. אז כן, לא, זה חשוב שתעקבו, כדי שתקבלו את הנוטיפיקיישן, ושתדעו מתי שיוצא פרקים. זה נראה לי אמור להיות גם קבוע בימי חמישי, אבל אני לא סגור על זה, אז תבדקו אותי אחר כך. זהו, אז נחשוב על שם, כן, הופעה מהגנום המחתרת, הופעה מהגנום... עונה אחד. עונה אחד, 2, 3, 4. זה 4 עונות, נשמה. 3 שנים. לשעבר. כן, הופעה מהגנום לשעבר. אז זהו, זה נראה לי, זה מה, בשביל זה התכנסנו. כן, דברי סיום שלך, עמידן. סיכום. אני פה שנה בדיוק, בדקתי את זה לא מזמן. ב-Just Music? לא, עכשיו עם הופעה מהגיהנום. הופעה מהגיהנום. אני עכשיו שנה בדיוק. וואו. ואני רוצה להגיד לך תודה. גם על ההזדמנות. שמה שלי. וגם... תודה, קוברי. תודה לקוברי. גם על ההזדמנות, גם על כל התקופה הזאת ביחד. ועדיין הכנסת אותי לעידן הזה של הפודקאסטים. נכון, אתה עושה את זה בעצמך עכשיו. חלק מאוד משמעותי ממה שאני עושה ביום-יום שלי. נכון, נכון. לכו ללב להקליט פודקאסט, מי שצריך. פודקאסט, שירים, ביטים, הפקות, מה שאתם צריכים, דברו איתי. אתה צריך לשלוח לי איזה ביט פעם. שלח לי איזה משהו שאני אתחיל לכתוב על זה ככה, כמו ראפרים. אני אשלח לך, אין בעיה. כי הזמן קצת לזאת מהפולק והקאנטרי. אגב, יש עוד דבר מרגשת, ואורי לא אמר אותה עדיין. מה? אורי עובד על שיר חדש. נכון, נכון. כן, לא, כבר אמרתי את זה בפלטפורמות אחרות כנראה, אבל לא פה. אז כן, זה גם יצא בקרוב. שיר מאוד מרגש ומאוד מחובר לי ולמה שעבר עליי ועל מה שעבר על כל הדרום. אז מצפה לו, כן. זה יהיה שיר טוב. אז זהו, אז נראה לי... האמת שיש גם דיבור על פודקאסט לייב, אגב, בתל אביב, באפריל. שימו לב, אמרתי את זה כאן. ביומן. שזה יהיה סגור, אני יודע לכולם כמובן. וזהו, נתראה ברלוונט, גבירותיי ורבותיי. תבואו, תבואו לצפות בנו, להאזין לנו. הולך להיות באמת מדהים ופרקים באמת אש. כיף, כיף לאללה. אורייט? יאללה. יאללה, אז לחיים. חיים מהפרקים הישונים, חיי רלוונט, תקופה חדשה, עידן חדש. יאללה ביי. ביי.